It's interesting, you know, these are not questions you normally are asked, like ever. הלוגיסטיקה של החיים. את ראית היפה שלי? כן, זו רומנטיקה. יפה, הגע יום הולדת. אז מה עושים ביום הולדת? תימנים לא מביא מתנה ביום הולדת. אין דבר כזה. אבל הם רומנטיקנים. והחלטתי להפתיע אותה ביום ההולדת שלה. וארבעה ימים לפני, כל בוקר, מ-6 בבוקר עד 7 בבוקר, אני הולך למדרון הממול, שהוא מדרון מאוד תלול ומסוכן, ואני מחליט לכתוב לשלט יפה שלי. מאבנים, אבנים מקומיות. כל אבן שאני מרים, אני מוצא הקרב. וההשראה שלי לאומנות באה מהטבע, אני התחלתי לעשות הקרבים. ואז אני מסדר את השלט הזה יפה שלי, שאורכו 17 מטר, וגובהו 2.5 מטר, במשך 4 ימים, וביום הרביעי ירדתי עם צבע וצבעתי את האבנים בלבן. כשהיא פתחה את החלון, בבוקר, פותחת את החלון, והיא רואה את השלט הזה, היא התעלפה במקום. כי החלון שלה מול לנו, מול המדרון הזה, ואז היא אומרת לעצמה, יש רק משוגע אחת בעיר שיעשה דבר כזה. לראות אותה כל כך מאושרת, והלב שלה דפק במהירות של 120 קמ"ש, וזה היה שווה בשבילי הכל, מעבר לי. Am I a good friend of myself? That's a really great question. I don't think anyone's ever asked me that question. That's, yes, it's interesting. כן. לא, לא ממש. יש איזה עניין של תקופות, כאילו. יש תקופות שיותר ויש... אני חברה מאוד מאוד טובה של עצמי. כאילו, היה לי איזה מין משהו כזה שהייתי צריכה לעבור אותו. מהבחינה הזאת שהיום אני יודעת שאהבה אין לה גבול, והיא יכולה להיות ניתנת למגוון של בני אדם או לא משנה מה, אוקיי? וזה לא משהו מסוים שצריך לחלק אותו, אלא זה אהבה שלמה לזה, וזה אהבה שלמה לזה, וזה אהבה שלמה להוא. אני זוכרת שהלכתי עם אבא שלי נראה לי פעם ראשונה לסרט, ולא היה אז דיבוב. הסרטים היו עם סאבטייטלס לעברית, ולא ידעתי לקרוא, הייתי ממש קטנה, והוא דובב לי את הסרט בזמן אמת. נראה, אני אומרת הוא ככה, הוא לא ככה, הוא אומר ככה. זה היה משהו שאני ממש זוכרת אותו. כרגע כזה שהרגשתי מאוד מאוד אהובה. וגם זה היה, כל הסיטואציה הזאת הייתה מאוד מאוד קסומה בעיניי, עם המסך הגדול וכל ההורים והילדים שישבו שם, אני לא יודעת כמה מזה באמת קרה וכמה מזה, את יודעת, הזיכרון מפליל לייצר לעצמו. וזה ממש משהו שככה אני זוכרת. זוכרת את התחושה הזאת עד היום. כן, זה משהו בשיחות שלנו. רק עכשיו, לפני איזה כמה חודשים, אני הבנתי שכל הקשר שהיה בינינו היה לאורך 3 שנים. וזהו, ואז היא חלתה בסרטן ומתה. אבל זה קטע. רק 3 שנים. וזה מחזיק אותי עד היום, אפשר להגיד. הידיעה הזאת היא שבשביל מישהו אני משהו משהו. לקום כל בוקר ולדעת שהכיתה מחכה לי עם 35-40 תלמיד, שאת נותנת אהבה ומחזרים לך אהבה, זה דבר נהדר. תראה, זה ממש שאלה יפה. וזה קשה. כאילו גם דיברנו על זה קודם, שלא מלמדים אותנו לאהוב את עצמנו, והרבה פעמים גם אומרים לנו שאנחנו לא במקום הראשון, כאילו קודם להסתכל החוצה וזה, אבל כאילו זה מסע, זה ממש מסע של לאהוב את עצמנו, ומתוך המקום הזה כאילו האהבה שלנו לאחרים היא
היא יותר מלאה ושלמה ו... יש כזה דיבור נגוע שכולם שהרבה מאיתנו נגועים בו, וגם אני. זה דיבור שלא הייתי מדברת עם אף אחד, אבל לא, זה מפגרת, אני לא שכחתי, מה עשיתי. לא יודעת, כל הזמן הדיבור הנגוע הזה. Wow, there's a lot of layers to that question, actually. I think that I enjoy my company. I enjoy being with myself. I think that, I love being with people, and that's a big part of why I love the coffee shop, but I could go for days just being by myself. So when I think about myself, I don't... Oh, it's really interesting. I was answering that question. Love for me is happiness and joy. האהבה שלי שאני רואה ילדים שמקיפים אותי, שאת רואה את הניצני האומנות הראשונים אצל הילדים האלה, אוהבי האומנות, והם לא מבינים איך עושים את זה, אבל הם אוהבים, הם עובדים פה ליד הכבשים והם לא רוצים ללכת. זאת האהבה הכי חזקה שלי, מלבד מה שהיא אמרה, שזה... העבודה שהכי נהניתי בה בחיים שלי זה לערוך עיתון. ערכתי עיתון בבאר שבע, מה שקראו לו מקומון העיר, יצאו 40 מיליונות בשנה, והייתי בעננים, כי כל יום ראשון בבוקר הייתי בא לדף ריק. אני יוצא ביום חמישי לפנות בוקר עם 120 עמודים מודפסים ו-8,000 עותקים שחילקנו בכל באר שבע. ושל המון השראה והמון מחשבות והמון תגליות והמון יופי שנכנס לתוך חוברת שיצא כל שבוע. ואז הגעתי לבאר שבע, כלומר, בתוך באר שבע בעצם הדבר השני שעשיתי זה גם זה לעשות איזשהו פסטיבל, פסטיבל סמילנסקי לתרבות רומית חדשה. שהיה פסטיבל שבעצם לקחתי את כל החבר'ה שכולם היו מתוסכלים. ואמרתי להם, חבר'ה, אנחנו נעשה את זה, אנחנו ניקח את כל מה שמעניין וכל מה שיפה ונשים אותו באותו רחוב. וכולם היו מתנדבים, והבאנו את כולם באותו רחוב, והראינו להם המון דברים יפים שהם לא חשבו שיש. זה מדהים שעשית. ואז, שנה אחרי זה, הגיעו האנשים שהמציאו חלומות חדשים במהלך אותה שנה, ואמרו, אני רוצה להגשים את החלום שלי בתוך הפסטיבל הזה ולעשות פה במה ענקית של... תיאטרון, או לעשות סינמטק, או לעשות מסיבה. וככה הרבה מאוד חברים שלי כתובים אצלי בטלפון בתור צור מסיבה, ודעת מרתון, ומצאתי שזה הדבר הכי יפה שיש. לקחת המון דברים יפים, לשים אותם ביחד, ולעשות משהו ממש יפה. לא משנה באיזה צורה, אני צריכה ליצור פה. אז ככה שמתי לב ש... התחלתי לעבוד פה, במרכז לאומנות עכשווית. אז כל הזמן חשבתי איך אני יכולה לעשות טוב לעיר הזאת, לאנשים בעיר הזאת. אז אולי באיזשהו מקום אני כאילו מחזירה, כי פה הכי טוב לי בעולם כרגע, באמת, אני חושבת שממש טוב לי. אז אם את עושה טוב למקום שמעניק לך כל כך הרבה טוב, את כאילו יוצרת איזה מין... worldwide, כאילו זה, אז הייתי רוצה שיהיה פחות,
שיהיה פחות סבל ופחות שנשים יסבלו, פחות שילדות יסבלו, פחות שנערות יסבלו. זה מה שמניע אותי. לתת השראה, לייצר טקסטים שנותנים השראה לגדל בנים שיביאו את התיקון הזה, לחיות עם גבר שהוא שותף לתיקון הזה. כן, ואני לרוב כאילו תת, לטוב ולרע, עושה דברים שאני אוהבת. כזה. כן, אני ממש, היא ממש מוליכה אותי, כאילו ממש... שאני והבן זוג שלי, ביום החופשי שלי, לוקחים תרמוס וקפה ותה ונוסעים למדבר, לשבת כמה שעות, לפטפט מול הנוף, להיות ביחד. So, I really love working with pottery. I love working on the wheel. And so I love that. And my husband was not at all into that, you know? But he went out of his way to find a studio for me to go to. And set up time for me to go and do that. He took all the time and effort to search it out and to arrange it. And because he knew that was something that I really loved to do, you know? And so it's not just bringing home a box of chocolates or roses. He really took the time because he knew me. He knew what really filled up my soul and arranged for that to happen. And that was, for me, I think one of the most romantic things that anyone's ever done for me, you know. It was very much tailored to me because he knew me. And that's a big deal. ביום הולדת שלה, היא לקחה אותי להופעה של קליף ריצ'רד. שמעת על קליף? זה היה זמן שגדלתי עליו, שאהבתי אותו. היו אצלנו במשפחה מרצים של אלוויס פרסלי ומרצים של קליף ריצ'רד. ואני מגיל אפס אוהב את קליף ריצ'רד. ואני מת לראות את קליף ריצ'רד בהופעה, והיא קנתה לי ביום הולדת שלה כרטיסים. אז אני רק אחזק קצת, מה זו רומנטיקה? שאנחנו ככה, יכולים ללכת ברחוב, אחד מהשני ופתאום אנחנו נותנים ידיים, משלבים. בלי לשים לב אותו רגע, אז או שאנחנו זורקים איזה בדיחה אחד לשני, אנחנו מתגלגלים מצחוק, ואתמול עשינו משהו מאוד רומנטי. כל פעם אנחנו עושים את דלית אל כרמל, היינו בצלע בן בזיכרון, ואמרת לו, בוא נחייב לקחת אותך לאנשהו. הוא מת על שווקים, הוא מת לעזור אותך את השווקים, בוא איתי לאנשהו. לקחתי אותו לקיר גרפיטי מיוחד בדליה. אומר לי, וואי, לא ראיתי את זה. אומר לי, אמרתי, כל פעם אנחנו עושים, אתה לא שם לב, אתה לא מסתכל, צריך להסתכל גם לצדדים. ואתמול עשינו בוק בקיר הגרפיטי הזה, שזה פשוט נדרעו, יצא בהל. אז אני אענה לך מה שעלה לי בראש ששאלת אותי את זה. מה שלי פשוט הפחידה אותי. אני גם זוכרת, אני ישבתי כשהודיעו לי שהוא עוזב, ישבתי בתוך קופסת קרטון מאוד מאוד גדולה, סיפור מצחיק, בגודל של טלוויזיה, קופסת קרטון של טלוויזיה. ליטרלי? כן. באמת? כן, ישבתי קופסת קרטון של טלוויזיה, מישהו כנראה אחד השכנים קנה טלוויזיה, חשבתי שזה ממש מגניב, לקחתי אותה ולבנות איתה איזה בית או איזה משהו. הרי ישבתי עם אחי הקטן, ואז באו ואמרו לי שהוא איזה, בא, לא שמע, טטטה, ואחי הקטן, שיחקתי איתו בתוך הקופסה הזאת, כל היום משמם, אז הוא הלך, ונשארתי בתוך הקופסה הזאת. זה כזה דרמטי. והיה לי איזשהו כלי כתיבה, אני חושבת שהיא פרון, ואני פשוט ציירתי וחרטתי על כל הקופסה שלי, ישבתי בתוכה וכאילו הוצאתי את כל מה שאני מרגישה בתוך הקופסה הזאת בחצר, פשוט ישבתי, כאילו, לא ראו מרחוק, זה פשוט נראה קופסת טלוויזיה שמונחת בחצר, בפנים אני חורטת חתיכות את ה... ציירתי דברים וכתבתי, נראה לי בעיקר ציירתי, ואני לא חושבת שזה איזה יצירות מדהימות או איזה משהו, אבל התגובה שלי, אני חושבת שציירתי כשהייתי עצובה, כשכעסתי, אבל היה בזה משהו אחר. אני לא הכרתי את עצמי ככה, מציירת ככה, מביאה משהו ככה. זה היה בסוף כיתה ז'. התחלתי להכין את זה, ואז הוא פשוט נכנס למטבח והתחיל לשטוף את הכלים. אמרתי לו, תקשיב, אין פה מקום, כאילו במטבח. כאילו, אני אסיים ואני אשטוף כלים, הכל טוב. אני לא, מה פתאום את...
את תעבדי פה ואני יושב בסלון כמו שייח סעודי. וזהו, זה היה כאילו, אמרתי, אוקיי, יופי, זהו, אפשר, אפשר להתקדם. זה היה מין איזשהו רגע כזה שבעצם הבנתי שהוא רואה אותי. הקריטיות, עכשיו זה הסיפור. כשהייתי באיסלנד לפני חצי שנה, עשיתי טיול עם אוהל וכלום, לשבועיים. ומדי פעם העליתי דברים בפייסבוק וזה, אנשים, תגובות. ואמרתי, טוב, יש לי קהל, היום לכל אחד יש קהל. אבל יש גם אנשים שממש ממש חשוב להם שאני אחזור. ופתאום עשיתי את ההפרדה הזאת בין האנשים שקריטיים לי ושאני קריטי להם. ושאולי לא חשבתי שאני כזה קריטי עבורם, כמו הילדים שלי, כמו אימא שלי. ואמרתי, וואלה, זה באמת משהו אחר. פתאום הבנתי את ההבדל בין הדיבור לבין אהבה. כי כל את יודעת, יש הבדל בסוף. This journey that you've been on, this is such a unique approach to art that I haven't been exposed to yet, and I'm really eager to hear about this from you. תודה לך על השאלות, וואי, ממש, כן. כן, זה באמת משהו שצריך לשאול הרבה אנשים. את אמרת את זה מקודם, שאת רוצה לשאול את כולם. כן. מגניב לחשוב על הדברים האלה. ממש, חמודה. סדרה, תודה רבה. שלח.